מה השם? אלירן. אלירן ו? עידן. עידן. הכל טוב? תענוג. אז אני הולך להעביר אתכם חוויה שתגרום לכם לא לשכוח את היום הזה בחיים. יו, אתה הולך לתסבך אותי עכשיו? יו. קום. אני כבר רואה את זה קורה. קום, קום, אחי. תעמוד פה רגע. בוא, קום, קום. גבר, בוא תעזור לנו רגע. בוא, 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 בוא. תביא את הכיסא, הוא שים אותו פה. ככה, ככה. תודה. אוקיי, בוא תעמוד כאן. תסתכל לי בעיניים. עכשיו אתה הופך לבטון. אתה הופך להיות חזק כמו בטון. אתה הופך להיות האיש הכי חזק בעולם. אתה חזק, אתה חזק, אתה חזק, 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 חזק. גבר, בוא תעזור לי רגע. שניכם שמים רגל אחת ותופסים ככה. אתה, בוא לכאן. כשאני אומר לך, אתה נופל לאחור. אתה תופס אותו מהרגליים, מצמיד אותם, אני עכשיו על המגבת. עכשיו, טיפול, אני מחזיק. מדהים. אוקיי. אתה בטון, אתה בטון, אתה בטון. בוא תעזור לי. תן לי יד. אתה בטון. יו! אל תזוז. תורדי, וואלה, לכם. אתה בטון, אתה בטון, אתה בטון, אתה בטון. אתם שם בבית. בדרך כלל אני אומר, תנסו את זה בבית, את זה שלא תעיזו לנסות בבית. זה יסתיים באסון. ואם אתה בטון, אז אתה לא תרגיש גם את זה. לא לזוז. לא לזוז. תוריד. תעמוד. יו! מה הולך זאת? אני בטון, אחי. אין לי מושג איך. אין לי, אני לא מצליח להבין איך. זה פסיכי לגמרי. תשמעי, הוא פאקינג עלה עליי. הוא אשכרה עלה עליי, וגם אחרי זה הוא שם את הדבר הזה. יו, איזה אח. הנה, בוא תראה מה הוא עשה לך. יו, אלה מישהו. תראה מה הוא עשה לך, תראה. יו. יו. אני לא יודעת איך אתה חי. לא באמת הרגשתי כאילו את המשקל, הרגשתי ממש כמו אשכרה יציקה. פשוט אמר לי, תשמע, אתה בטון, אתה בטון, ובאיזשהו שלב, כנראה שאני הייתי בטון, אני כאילו לא יודע להסביר את זה, אבל הוא אשכרה ניפץ עליי דברים ועלה עליי, כאילו, אני שוקל 50 קילו, אני לא חושב שבן אדם יכול לעלות עליי. ובטח שלא לנפץ עליי בלטה. זה הפסיכי. שמי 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 דרייפס וואלה ללה הזוי, שימי עטיה, סדרה חדשה כל יום בערוץ זום, מה שבא לכם.